בוקר טוב, אנחנו שמחים לפתוח את היום השני של שבוע המיסים. נמצאים איתי בפאנל דקלה רזניק, גל נאמן ואיתי רן. אנחנו בפאנל שלנו נכסה את חברות הטכנולוגיה, חברות היוניקורן, תופעה שאנחנו יודעים עליה בשנים האחרונות, חברות של חברות פרטיות שהגיעו לשווים של כבר מיליארד דולר, והחברות האלה נתקלות השנה או נמצאות בתהליך של גיוס. אנחנו בתוך הפאנל הזה נשתדל לחסות את אפשרויות גיוס הכסף שעומדות בפני החברות האלה, תהליך של גיוס מהציבור, תהליך הספק ותהליך גיוס ממשקיעים פרטיים פרה התהליך הזה. הבורסות חזרו להיות אטרקטיביות מאוד, תיקון די הגיוני יש לומר, מצד אחד המכפילים חזרו להיות גבוהים, מצד שני השחקנים הרוכשים הגדולים נעלמו, ואנחנו מוצאים את עצמנו יותר ויותר בחברות שנושאות עיניהן אל עבר הבורסות. תהליך של גיוס כסף מהציבור, IPO, הוא תהליך מורכב, הוא תהליך שצריך לקחת אותו בצורה מגודרת באופן נכון, ואפילו בתהליך כזה למס יש תפקיד חשוב. גל, אני אשמח לפירוט, התייחסות לבתי המס שיכולים לעבוד חברה בתהליך כזה. תודה גלעד. אז כמו שאמרת, אכן הליך ההנפקה הוא הליך מורכב. כפועל יוצא צריך להיערך אליו גם מבחינה מיסויית. בשלב הראשון, מה שאנחנו רואים בחברות שנערכות לקראת הנפקה, למעשה אותן חברות מבצעות בחינה של מודל הפעילות העסקית שלהם ובעצם בודקים את יעילותו המיסויית. במסגרת אותה בחינה של יעילות המיסויית, החברות למעשה מומלץ לחברות לבחון ולרענן את אותם הסכמים בין חברתיים שנחתמו לאורך השנים בקבוצה וכן לעדכן את מחירי העברה ככל שיש צורך בכך. ובנוסף, לבחון את חוות דעת והחלטות מיסוי שהתקבלו לאורך השנים, לראות שהם עדיין מתאימים למודל הפעילות הנוכחי. בשלב השני, אחרי שבחנו את מודל הפעילות העסקי ואת יעילותו, בעצם ניגשים למשימה, אם אפשר לקרוא לה החשובה ביותר, שזה בעצם זיהוי חשיפות המס של הקבוצה. בעצם לפי כללי חשבונאות מקובלים, חברות נדרשות לבחון את עמדות המס שננקטו על אדם לאורך השנים, ביודעין או שלא ביודעין, ולמעשה לתעד אותם. במסגרת הבחינה של אותם עמדות מס, נבחן גם הקומפליינס, כלומר העמידה של החברה בחובות דיווח שונות ורגולטוריות לאורך השנים. לאחר שהחברות מזהות את אותן חשיפות מס, נדרש למעשה לראות האם אפשר לרפא את אותן חשיפות. הריפוי של אותן חשיפות יכול להיעשות או על ידי פנייה לרשות המיסים לקבלת הבהרות או קבלת החלטות מיסוי, או במידת הצורך קבלת ניירות עמדה שיגבו את אותה עמדה שהחברה נקטה. אחרי שתיעדנו וניסינו לרפא את מה שאנחנו יכולים ונותרנו מסוגיות שלא ניתן לרפא, צריך לעבור לשלב של הקימות ובעצם לבחון האם נדרשת הפרשה בדוחות הכספיים בגין אותן פוזיציות שננקטו. ההפרשה יש לה כללים לפי כללי חשבונאות מקובלים שמשתנים מחברה לחברה, תלוי לפי איזה תקינה חלה עליה, ובסופו של יום במסגרת הבחינות מחליטים כמה צריך להפריש לאור הסיכויים של אותה עמדה להתקבל בדיון עתידי עם רשות המיסים או מול בתי המשפט. חשוב להזכיר שהבחינה של חשיפות המס היא לא רק על מיסים על הכנסה, למרות שכולם מדברים על פין 48 שמדבר על מיסים על הכנסה, הבחינה של חשיפות המס היא גם מסוגיות אחרות, מה שנקרא פס 5, של סוגיות של ניכויים במקור וסוגיות של מיסים עקיפים, הן גם הם רלוונטיות וחשוב מאוד לתעד אותן ובמידת הצורך גם לבצע הפרשה. אחרי שבסופו של תהליך של אותו מיפוי של חשיפות, התוצר צריך להיות מסמך של פין 48 שלמעשה סוקר את השיקולים שהנחו את החברה, את הסוגיות שזוהו וכמה נדרשת הפרשה. בשלב השני, אחרי שזיהינו את כל החשיפות, למעשה יש את מה שנקרא חשבונאות המס. במסגרת תהליך ההנפקה, חברות נדרשות לשדרג את ניירות העבודה שלהם. ההליך הזה לא פוסח גם על ניירות עבודה של המיסים למעשה. עכשיו, צריך לתעד את אותם הממצאים שגילינו
בנקודה הקודמת שדיברתי עליה, את ההפרשות למס, אבל לא רק. צריך גם לחשב את מיסים הנדחים. המיסים הנדחים של החברה נגזרים מה-ETR שלה, מה-Effective Tax Rate שלה ומהמיסוי האפקטיבי שלה, שזה צריך לבחון ולתכנן קדימה מה הולך להיות שיעור המס של החברה. ניירות העבודה האלה צריכים להיות ערוכים ונאותים גם לדיווחים הרבעוניים שיחולו על החברה כחברה ציבורית וגם לדיווחים השנתיים. ובעצם זה מהווה קפיצת מדרגה מבחינת ניירות העבודה של החברה. נקודה אחרונה ששווה לציין בהקשר זה שבגלל שמחלקת הכספים של חברה ציבורית עמוסה להעייפה במשימות רבות, אפשר לשקול הכנסה כבר של אוטומציה בתהליך הזה מבחינת ההכנות של הדיווחים לצורכי מס, מה שיפנה זמן יקר מאוד לצוותי הכספים להתעסק במשימות הרבות שלהם. זה בגדול הנקודות בהקשר שלנו. בגדול אני חושב שיש מקום להבין שהתהליך של הנפקה הוא תהליך מורכב שבו עבודת המס מתמשקת לעבודת הביקורת באופן הרבה יותר קוהרנטי. זאת אומרת, צריך להבין שעבודת המס מסתכלת באופן שונה מהיבטי ייעוץ של מס, כמו יותר מהיבטי ביקורת. ואני חושב שזה טוויסט שצריך לעשות גם החברות, גם היועצים ובכלל. איתי, מן הסתם הצד האמריקאי או המס האמריקאי לא פוסח על האירוע, אז נשמח גם לכמה דגשים מהצד שלך. אז תודה גלעד, אני חושב שקודם כל אני מצטרף לכל מה שאמר גל, הכל נכון, הכל נכון גם בהיבטים האמריקאים של הקבוצה, וחשיפות מס אמריקאיות פוטנציאליות והכנה של החברה להנפקה, הכנה פוזיציות. אז קודם כל, וחשוב להבין שני דברים. קודם כל, יש דברים שהשתנו מאוד בשנתיים שלוש האחרונות, גם במישורים של מיסים ישירים, אבל הרבה גם במישורים של המיסים העקיפים, של הסיילס טקס האמריקאי והנקסוס, שלא ניכנס אליו כאן, אבל חברות הרבה יותר חשופות ממה שהיו בעבר, אם הם לא טיפלו בזה בזמן אמת. ולכן עוד לפני שלב ההכנה, שהיא יותר בעין של ביקורת, כמו שאמרת, כדאי להתחיל להשקיע בזה בשלב, ברמת הייעוץ והבדיקה העצמית, כדי לא להיות מופתעים ופתאום להיות עם חשיפות משמעותיות. דבר נוסף שרק להשלים אותו, חברה ישראלית שיוצאת להנפקה בבורסה האמריקאית, אחד הדברים החשובים שהיא צריכה לתת עליהם גילוי ודיון בתשקיף, זה הסטטוס שלה כפיפיק, כן או לא, ששוב, בלי להיכנס לאיך בוחנים פיפיק, זה סוגיה לא פשוטה, היא מושפעת משאלות CFC, ובמיוחד בשנה של ההנפקה עצמה, שיש כללים שחלים לפני, כשאתה עוד פרטי, ויש כללים שחלים כשאתה ציבורי, וזה מאוד תלוי באיזה שלב של השנה קורית בפועל ההנפקה. ולפעמים יש מבחנים שמושפעים, שצריך לבחון אותם בשתי צורות ולשלב, וגם לזה כדאי להיערך. יש חברות שכבר קודם, כל שנה בודקות את הסטטוס מכוח דרישה של משקיעים, וזה חלק גדול מהעבודה כבר נעשה, אבל יש חברות שלא. וזה צריך להיות חלק מהתהליך שמתכוננים להנפקה עצמה. יש, דקלה, לפני שאני עובר אלייך, כי אני רוצה שתתייחסי לאיזושהי פקודה, אבל אני חושב שמה שנכון בחברות שנכנסות לתהליך כזה, כמו שאמרנו שהוא תהליך מורכב, הוא תהליך משמעותי בחייה של חברה, אני חושב שאיתי נגע בזה בנגיעה, חשוב מאוד להתכונן לתהליך הזה, וכמו כל דבר בעולם שלנו גם מומצא לזה מושג, אז תהליך של IPO Readiness הפך להיות שכיח מאוד. חברות שמבינות שהן הולכות לקראת התהליך הזה, ההמלצה שלנו היא להיכנס לתהליך ההכנה, מכיוון שככל שמתקרבים למועד, הלחצים הופכים להיות יותר משמעותיים, התיקונים הופכים להיות יותר משמעותיים, ולכן במחוזותינו אנחנו ממליצים מאוד, מאוד, מאוד להיות מוכנים לתהליך הזה ולהתכונן אליו בצורה משמעותית לפני. דקלה, ברוח העניין הזה, עובדים, אחת התשומות היותר משמעותיות בחברות האלה, התגמול שלהם והחיבור שלהם לתהליך הזה של ה-IPO. כן, תודה גלעד. אכן, ההנפקה היא בעצם מקפצה משמעותית עבור עובדים ומנהלים לבוא ולממש את ההקצאות הקודמות שלהם. ובהקשר הזה מומלץ לחברה גם להיערך מבחינה מיסויית. ראשית, יש לזכור שתחת הוראות מסלול רווח הון בסעיף 102, יש את תקופת החסימה שהמחוקק מעמיד, תקופה של שנתיים, ממועד ההקצאה ועד למועד המכירה. ולכן כאשר עובדים ירצו לבצע כעת מכירה בשוק הפתוח, יש לבחון האם חלפה התקופה, ואם לא, ייתכן ולא ייתכן, הם יהיו כפופים
למס כהכנסת עבודה. ולכן מומלץ לחברה לתקשר את זה ולידע את העובדים, גם אם הדבר נעשה בשלבים הראשונים, אבל כדאי לרענן את הזיכרון. נקודה נוספת שצריך לקחת בחשבון, שברגע שהחברה הופכת להיות חברה ציבורית, אז מבחינת הוראות המחוקק בסעיף 102, ייתכן וכעת כחלק מהתמורה העתידית שהעובד יעשה מהמכירה, היא תהיה כפופה להכנסת עבודה. במה הדברים אמורים? ככל ומחיר המימוש יהיה נמוך מממוצע שווי המניה ב-30 ימי המסחר שקדמו למועד ההקצאה, הפער הזה יהיה כפוף להכנסת עבודה גם אם העובד ממתין את תקופת השנתיים. זה נכון גם כאשר חברה בפרק זמן שלפני ההנפקה. ככל וההקצאות מבוצעות בפרק זמן של 90 יום לפני הרישום למסחר, גם פה עלול להיות מרכיב של הכנסת עבודה. כאשר הבדיקה הפעם תיעשה מול מחיר המימוש שנקבע, אל הממוצע של שווי מניית החברה ב-30 ימי המסחר הראשונים. ציינת קודם שכדאי לחברה להיערך מראש, לעשות איזשהו בדק בית, בדיקה של קומפליינס, זה נכון גם בהקשר של סעיף 102, עמידה בהוראות הסעיף ובעמדות מס הכנסה, מתוך ההנחה שמס הכנסה יהיה מה שנקרא יתעניין יותר במימושים כעת של העובדים. ובמסגרת הבדיקות האלו, לא פעם אנחנו רואים שהחברה גם עושה איזושהי חשיבה מחודשת, האם מתווה התגמול שהתאים ושיקף חברה פרטית, מתאים ומשקף גם חברה ציבורית. למשל, האם סוג התגמול כדמות אופציות ממשיך ומשרת את האינטרסים של החברה, של העובדים, אולי יש לשקול סוג אחר של תגמול, האם כדאי להכניס ולכלול פרמטרים נוספים, כדוגמת מנגנון מימוש נטו. ונקודה נוספת שאנחנו מגלים גם, שלא פעם החברות ערות לכך שמחירי המימוש של האופציות שניתנו בתחילת הדרך לא בהכרח משקפות את מחיר ההנפקה הצפוי. ולמעשה האופציות הופכות להיות מחוץ לכסף ולא מהוות איזשהו תגמול לעובדים. לחברה יש מספר חלופות בהקשר הזה. אחת מהן היא לבצע הקצאות נוספות, רק צריך לקחת בחשבון שזה יוביל לדילול נוסף, וכמו שציינו קודם, הקצאה החדשה עלולה להיכנס לתוך התקופה של 90 הימים לפני ההנפקה. ונקודה אחרת או חלופה אחרת היא שהחברה יכולה לשקול לעשות תמחור מחדש של האופציות, ריפרייסינג, להפחית את מחיר המימוש, רק לקחת בחשבון שהדבר מקים אירוע מס, לדרוש רולינג ממס הכנסה, ובמסגרת הרולינג מס הכנסה יראה את האופציות המתומחרות ככאלו שמוקצות מחדש, כלומר תקופת החסימה של השנתיים תתחיל להיספר מחדש, גם מניין 90 הימים. יש חברות שיאמרו שזה דווקא כלי שמשרת את האינטרסים של תגמול ארוך טווח. Special Purpose Acquisition Company, או בקיצור SPAC, תופעת הספאקים הפכה להיות בתקופה האחרונה בעצם הדלת הראשית להגיע לבורסה, חלף תהליך של IPO. לספאק יש יתרון בעיני החברה, זה מקצר את התהליך בצורה משמעותית. אנחנו מוצאים חברות שמוצאות את הספאק להיות אטרקטיבי הרבה יותר מתהליך IPO ארוך. בגדול, חוסך לחברה את הרוטשו הארוך והמתיש, נותן לה את האפשרות לנהל מסע ומתן עם גורם אחד שכבר עושה עבורה את העבודה בגדול על ידי זה שהוא כבר מגייס את המשקיעים, ולכן אנחנו רואים יותר ויותר ויותר ספאקים, והמושג הספאק הפך להיות הדלת הראשית, מחליף את המושג של כניסה בדלת האחורית לבורסה. הספאק עצמו הוא תהליך מורכב, השלכות המס שלו הן רבות ורחבות, יש שלושה מפתחות משמעותיים שצריך להביא בחשבון. האחד הוא תושבותו של הספק, תושבותו לצורכי מס. הדבר השני, או המפתח השני, הוא זהותם של המשקיעים בספק מבחינת תושבות המיסוי שלהם. והמפתח השלישי, ואולי לא פחות חשוב, הוא מבנה המיזוג בין הספק לבין החברה, אותה חברה שרוצה להפוך להיות ציבורית בעזרתו של הספק. איתי, המורכבות הזאת היא, כמו שאמרתי, מקיפה ונוגעת בהרבה נקודות של מס, נשמח לסקירה קצרה. כן. אז באמת, כמו שגלעד אמר, יש פה שלושה מרכיבים מאוד חשובים בניתוח הזה של מה עדיף לנו בסופו של דבר. יש כאן שיקולים של
מבנה המיזוג, לעשות אותו בצורה יעילה מיסויית לשני הצדדים, ויש כאן שיקולים של היעילות המיסויית בהסתכלות קדימה לחברה עצמה. מבחינת המיזוג בדרך כלל מבחינה טכנית קורה בצורה דומה, מה שנקרא reverse triangular merger, אבל השאלה היא מי הצד המוכר. כאשר הצד הישראלי הוא זה שמוכר, הצד שלנו, אז כמובן הדיון הוא כולו בצד הישראלי, וגל תכף ירחיב גם על הנושא של רולינגים בהקשר הזה. כאשר המיזוג הוא מהצד ההפוך, כלומר שהחברה הישראלית תהיה החברה האם בסופו של דבר והציבורית, אז יש לנו שיקולים בצד של הספק, של בעלי המניות של הספק, ושם מאוד חשוב לנו גם האם זה ספק אמריקאי או לא אמריקאי, חלקם הם אופשורים, וגם האם בעלי המניות הם אמריקאים או לא אמריקאים, ואולי גם ישראלים במצבים מסוימים. בסופו של דבר, אם אפשר לזקק את זה לסדרי עדיפויות, לנו תמיד הכי נוח שהחברה העליונה והציבורית תהיה הישראלית, כשמתחתיה יבוא ספק לא אמריקאי, ומכאן להתקדם. זה חוסך לנו את הקושי של האירוע החייב בצד הישראלי של המיזוג. זה נותן לנו זרימה יותר קלה של כספים בהמשך, איך להעלות את הכסף פוטנציאלית מהספק לתוך החברה הישראלית, וכספים עתידיים שיושקעו ישירות לתוך החברה הישראלית. שפה דרך אגב יש מקום לבחון אם לא נכון להשאיר את הכסף המגויס לאחר מכן, ואז להכניס אותו ישר לחברה הציבורית. נכון. אבל כן. נכון, בהחלט. ומאוד חשוב לנו, אם הספק הוא אמריקאי, יש יתרון עצום לא להיכנס למבנה של חברה עם אמריקאית, אם אנחנו לא חייבים, שיש שם הרבה מאוד מלכודות וכללות במסע האמריקאי. אז הייתי אומר שמבחינת עדיפות, זה הטופ פריוריטי שלנו, המבנה של אם ישראלית, בת שהספק הלא אמריקאי, כאלטרנטיבה שנייה, אותו מבנה עם הספק האמריקאי, עדיין שיהיה חברה בת של החברה הישראלית, שבשני המקרים, צריך לשים לב, הספק עצמו מביא רק מזומן, ולכן במישור של בעלי מניות אמריקאים, יש כאן דיון, לא פשוט, האם להם אין אירוע מס במהלך הזה, שצריך לפתור אותו, וכאשר אנחנו מעבירים ספק לא אמריקאי, הוא קצת יותר קל, הוא עדיין לא טריוויאלי, אבל כאשר אנחנו מדברים על ספק אמריקאי שמעבירים בעלי מניות אמריקאים, יש יותר מורכבויות, ויכול להיות שיהיה לנו קצת יותר מגבלות לגבי השימוש בכסף וכמה מהר נוכל לשחרר אותו. אם אנחנו עם כבר מבנה שבכל זאת הספק יהיה החברה האם ולא הטארגט הישראלית, אז עדיף ספק לא אמריקאי כדי לפחות להימנע מהתקלות של חברת CFC ישראלית. ובמקביל, כאשר מדובר על ספק, עוד נקודה שצריך לזכור, שכאשר מדובר על ספק אמריקאי שעובר מתחת לטארגט הישראלי, יש גם תמיד דיון של האינברז'ן, ההיפוך שרוול האמריקאי. זה לא צריך לקרות אם בעלי המניות של הספק מקבלים אחוזים לא גבוהים בחברה הממוזגת, אבל זה תמיד חישובים קצת שונים מהחישובים הפשוטים, וצריך גם להיות מודעים לדברים האלה כדי לא ליפול שם למלכודת. אני חושב שרק בשביל להרחיב כברידג' לפני שגל רגע ייגע בהיבטים הישראליים, אנחנו לא מדברים על מיזוג סטטוטורי. זאת אומרת, צריך להבין משהו בחיבור בין הספק לבין חברת המטרה נקרא לה, או החברה שרוצה ללכת פאבליק. מבחינת תאגידית, אי אפשר למזג אותה מכדי חברה אחת. ואז אנחנו בעצם מדברים על מנגנון של החלפה. יכול שהספק מחליף את מניותיו, מקבל מניות בחברת המטרה נקרא לה לצורך העניין, החברה שהולכת פאבליק. או ההפך, שחברת הספק מקצה מניות לבעלי המניות של אותה חברה שרוצה ללכת להיות ציבורית, ועל ידי כך בעצם הופכים את המניות לציבוריות ואת החברה, את חברת המטרה לסחירה באמצעות הספק. הספק בעצם מביא כבר את הסחירות לתוך המנגנון הזה, את הסחירות, את המשקיעים, הוא בעצם בדרך הזאת הופך את המנגנון לקצר יותר ויעיל יותר. גיוון העניין הזה, גל, קצת התייחסות להיבטים של איך נכון לעשות את זה ברמת העבודה מול רשות המיסים, ברמת בעלי המניות, ואחרי זה דקלה תדבר ברמת העובדים. אוקיי. אז כמו שאמרתם, באמת לא מדובר במיזוג סטטוטורי, מדובר בהחלפה של מניות, ובמקרה שאיתי אמר שהוא פחות מועדף, שבעצם הספק הוא החברה השורדת באותה החלפת מניות, ובעצם היא חברת האם, יש למעשה אירוע מס לכל בעלי המניות של החברה הישראלית שבעצם מכרו את מניותיהם לאותו ספק.
לגבי בעלי מניות זרים, אז ככלל אותם בעלי מניות זרים אמורים להיות פטורים לפי הפקודה, סעיף 97(ב)(3). חשוב להדגיש, הפטור לזרים זה לא פטור אוטומטי, הם צריכים לעשות איזה הליך כלשהו מול רשות המיסים, להוכיח שהם באמת זרים על מנת לקבל את הפטור, ולא תמיד בעלי מניות זרים מודעים לזה שהם בכלל צריכים לדבר עם מס הכנסה, וחשוב להסביר להם את זה לפני הכניסה לתהליך שלא יהיו מופתעים. לגבי בעלי מניות ישראלים, אז כמובן ככלל יש להם אירוע מס שמדרשים לדווח בגינו למס הכנסה תוך 30 יום לפי סעיף 91 לפקודה, אבל מאחר ויש להם חסרון כיס ובעצם הם לא נפגשים עם כסף, הם רק מקבלים מניות באותו שלט בורסאי, ישנם שני סעיפים בפקודה שלמעשה מאפשרים את דחיית המס, יש סעיף 104ח ויש את סעיף 103כ. סעיף 104ח למעשה קובע, נותן דחיית מס, אבל קובע אירוע מס רעיוני שבמסגרתו רואים 50% מהמניות כנמכרות לאחר שנתיים, ואת יתרת ה-50% הנותרים כעבור 4 שנים. מה שאומר שכעבור שנתיים כבר ממועד שינוי המבנה, בעלי המניות יצטרכו להביא כסף מהבית לאותו אירוע רעיוני, מה שיגרור להם כנראה לממש את המניות. עכשיו בחברה צעירה, שחברה שרק הונפקה, זה יכול להיות מכה משמעותית למחיר המניה ולגרום ללחץ מאוד גדול על המחיר של המניה, ולכן סעיף 104ח הוא פחות פופולרי במקרים האלה. הסעיף היותר פופולרי הוא סעיף 103כ, שגם נותן דחייה לאירוע מס, אבל הוא פועל בכיוון הפוך ל-104ח. למעשה סעיף 103כ קובע שישנה תקופת מינימום של שנתיים במסגרתם בעלי המניות נדרשים להמשיך ולהחזיק מינימום של 25% ביחד או לחוד במניות החברה הממוזגת. כמובן שבמסגרת הרולינג ישנם מגבלות נוספות, למשל צריך יחסי גודל של 1:9 בין החברות המחליפות, יש כל מיני תנאים שצריך לבדוק אותם לראות שעומדים בהם. ונקודה שחשוב לקחת בחשבון, שהליך מול רשות המיסים לוקח זמן, ולכן לא צריך להיזכר בדקה האחרונה, כמו שאמרנו את זה, לגבי הליך ה-IPO Readiness, גם לגבי ההחלפה עצמה של המניות עם השלד הציבורי, לא להיזכר בשבוע האחרון שרוצים לעשות רולינג, עדיף להתחיל את זה כמה שיותר מוקדם, על מנת שנוכל, על מנת שהרולינג עצמו לא יעכב את המהלך. נקודה נוספת ששווה לזכור, ברגע שעושים החלפת מניות שהספק הוא חברת האם, ככלל בספק אין פעילות עסקית והזכרתם את זה. יש שאלות של שליטה וניהול, האם החברה הזאת תיחשב ישראלית, כן או לא, צריך לקחת אותם בחשבון. דבר נוסף, עצם זה שיש לנו חברת אם מלמעלה יוצרת אי יעילות מסוימת לגבי חלוקות מהחברה העיקרית, שזו החברה הישראלית בעלת הידע, בחלוקות של דיבידנדים לחברת האם. למעשה יהיה פה ניכוי במקור במס מלא, אם זה בגלל שהספק הוא אופשור ואין זכאות לאמנה, וגם אם הספק יהיה אמריקאי, בדרך כלל ברולינגים לפי 103כ, מסנדלים את היכולת לקבל את ההקלות של האמנה. אז צריך לזכור שחלוקות של דיבידנדים יהיו לא יעילות במבנה הזה, ולכן אולי זה מתחבר למה שאמרתי מקודם, של השליטה וניהול, אולי אפשר לשקול במקרים המתאימים לגייר את החברה הזאת לצורכי מס בישראל ולפתוח תיקים, ואז אולי לייתר את הזליגה בהקשר של הדיבידנדים. בכיוון ההפוך, אם עושים את ההחלפה, כמו שאיתי אמר, בכיוון המומלץ נקרא לו, אז כמובן שאין אירוע מס לבעלי המניות הישראלים, כי הם נשארים בחברה השורדת, ולכן מבחינת האישורים מרשויות המס, ההליך הוא הרבה יותר פשוט ויכול לרוץ יותר מהר. יש קושי, אני חושב שהזכרתם אותו, לגבי העובדה שהכסף יימצא בחברה למטה, צריך לחשוב איך אנחנו מעלים את הכסף מאותו ספק לחברה הישראלית, בלי שיגרור תקלות מס במשיכה שלו למעלה. בוא נגיד שככל שאנחנו יכולים לייעץ לחברות היוניקורן בתהליך גיוס הכסף או בתהליך החיבור לספק, אז אם היינו הולכים מהאפשרות המועדפת ביותר, אז האפשרות המועדפת ביותר זה שאותה חברת יוניקורן תסיים כחברה הקולטת, חברה ישראלית, ואז הממשק עם רשות המיסים הוא כמעט ולא קיים או לא קיים בהגדרה. כאשר אני יכול להניח שהתוצאה הגרועה ביותר זה שהספק יהיה אמריקאי והוא יסיים כחברת האם. צריך להגיד בצד השני שרשות המיסים ערה לתופעת הספק, כבר פיתחה מיומנות, והעבודה הפכה להיות הרבה יותר שוטפת בהיבט הזה, זאת אומרת אין פה הפתעות מרעישות, אבל עדיין תהליך שלוקח זמן בהתחשב בהרבה מאוד דברים, לכן מומלץ לעשות אותו לפני. אני כן, גלעד, הייתי רוצה להוסיף משפט בעניין הזה, רק להדגיש, כשהחברות היום שוקלות איזה מבנה של מיזוג עם ספק לעשות, ואמרתי במילה על זה שאם הספק האמריקאי הוא, אם הספק הוא אמריקאי ואם הוא יהיה למעלה, אז מכניס אותנו לעולמות של ה-CFC. העולמות האלה גם היום בתהליך שיכול להיות שיהיה מאוד שונה בעוד שנה, שנתיים, מאשר ההשלכות שלו מאשר היום.
מכיוון שיש סעיף שאמור להיכנס בחוק האמריקאי לתוקף ב-2022, אם הוא לא ישונה עד אז, ואף אחד לא יודע מה יקרה, גם לא אחרי הבחירות האחרונות, שמקטין מאוד את היכולת לנקות הוצאות R&D של החברה הישראלית, ויכול להיות לנו פה מצב שפתאום אותן השלכות של ה-CFC בחברה למעלה שאין בה הפסדים לקזז, זה הרבה יותר זליגת מס. זה שיקולים שרלוונטיים גם לחברות שהן בשלבים הרבה יותר מוקדמים של איך להקים את מבנה הקבוצה, אבל גם רלוונטי כאן. חברה שהיא כבר חברה ישראלית, דווקא בהנפקה זה מצב שמדללים את כל בעלי המניות האמריקאים שלה, והשלכות ה-CFC גם אם היא תהיה מתמעטות, לשים מעליה חברה האמריקאית זה להיכנס בחתונה קתולית, דרך אגב, לכל המלכודות האלה. בוא נגיד שחוץ מהאנגלית, ככל שאנחנו לוקחים את עולמות המס, אז ההמלצה היא שהחברה האמריקאית לא תהיה חברת האם, בין אם זו חברה פרטית או בין אם זו חברה ציבורית, אבל יש לפעמים שיקולים אחרים, כמו היכולת לגייס כסף, רגולציה, מרקט וכו' וכו' וכו'. שוב, בהיבטי המס המאוד מצומצמים, חברה אמריקאית כנראה לא הקלה המועדפת. אז כמו שאמרתי, דקלה, גם לנושא העובדים כרגיל, אפילו יותר, יש אלמנט די מקביל למה שציין גל, אז כמה מילים בהיבט הזה? כן, תודה גלעד. אכן, גם בהיבט של ספאק, של מיזוג מהפן הזה, בעצם המטרה הסופית היא יציאה למרקט הפתוח, וכפי שציינו בדיון הקודם, גם פה יש לקחת בחשבון ולהיערך בהתאם, בין אם זה התקופה של הקצאות שמבוצעות 90 יום לפני, בין אם זה תקופת השנתיים לעניין מכירה שתהיה כפופה להכנסת עבודה. וחשוב לי להדגיש שבהקשר הזה ישנן תקנות שמדברות על מכירה כפויה או מכירה לא רצונית. זהו לא המקרה כאשר עובד מבצע מכירה במרקט ומפר את תקופת השנתיים, יהיה פה חבות של הכנסת עבודה. נקודה נוספת שעלתה כאן בדיון היא היבט של חברה קיימת שנקלטת לתוך הספק, ולמעשה הספק הופך להיות החברה הממוזגת. ההנחה הסבירה היא שכאשר מדובר בחברה קיימת שכבר יש לה הקצאות לעובדים ולמנהלים, היא תבקש להמיר ולהחליף את האופציות או את המניות באופציות למניות של הספק, של החברה הממוזגת, מתוך המטרה שהם יוכלו להיות אלו שממושות בשוק הפתוח. צריך לזכור שהחלפה כזו מקימה אירוע מס גם בהיבטים של סעיף 102, ויש צורך לפנות לרולינג במס הכנסה לבקש המשכיות או רצף מס. יש לקחת בחשבון שבמסגרת הרולינג הזה מס הכנסה לבקש לוודא שאין פה הטבה נוספת שהעובדים מקבלים ושהשווי הכלכלי נשמר, אחרת כל הטבה תהיה כפופה להכנסת עבודה. גם חשוב לשים לב להיבט הטכני, כחלק מההמשכיות או רצף המס, מס הכנסה יבקש לוודא שהתנאים הבסיסיים של סעיף 102 מתקיימים, ביניהם שיש תוכנית, שיש נאמן, ולכן לחברה הממוזגת היא צריכה להחליט האם לאמץ את התוכנית הקיימת של החברה הקיימת, או לאמץ תוכנית חדשה. צריך לעמוד בדיווחים ובהגשות הנדרשות, ולכן חשוב להיות ערים גם לנקודה הזו כדי לא ליפול על הפן הטכני. אחלה. בצד ההתעוררות של שוק הגיוס הציבורי, אנחנו עדיין חווים גיוסים משמעותיים בשוק, שנקרא לזה שוק הגיוס הפרטי, וגם פה יש אבולוציה מעניינת. חברות עם שווים גדולים מאוד, והעובדה שמוצאים שהן חברות מאוד אטרקטיביות שתלכנה כנראה פאבליק בשלב השני, אנחנו מוצאים שמשקיעים גדולים לא מצליחים לממש את תאוות ההשקעה במה שנקרא גיוס הפריימרי, השקעה לתוך החברה, כי לא כולם באמת רוצים להיות מדוללים עד הסוף. ועם השנים התפתחה תופעה של תופעת הסקנדרי, אותה תופעה שבה המשקיע האסטרטגי חלק מהשקעותיו או מהצמיחה שלו בהשקעות בתוך החברה הם על ידי כך שהוא קונה בעצם השקעות או קונה החזקות מבעלי מניות קיימות. אז כמו שאני אומר, יש הכנסה של כסף לתוך החברה, אותו גיוס פריימרי, ובעצם השקעה נוספת או הגדלת השקעות על ידי רכישה מבעלי מניות קיימים, תופעת הסקנדרי. האבולוציה מעניינת מכיוון שחלק גדול מהמשקיעים, היזמים, מצאו בתופעת הסקנדרי סוג של, אני אקרא לזה, סוג של נחת או סוג של איזושהי שלווה שבה
הם מצד אחד מסוגלים לעשות אקזיט מסוים, אקזיט לשינויים, ועדיין לשמור שליטה בחברה ולהמשיך לתפעל את החברה, בהסתכלות על העובדה שהחברה יכולה להיות חברה גדולה וחברה שתלך פאבליק וכו' וכו' וכו'. אז בצד זה יש גם כמובן השלכות מס כמו כל דבר בעולמות שלנו, והיינו שמחים, הייתי שמח, גל, שתן פה איזושהי סקירה קלה על איך אנחנו היום מטפלים בסקנדרי ומה הדגשים שצריך לתת עליהם את הדעת. אוקיי. אז אכן, סקנדרי זה בעצם סוג של איזה אקזיט חלקי או אקזיט לשיעורים, כמו שנהוג לקרוא לו, שבמסגרתו בעלי מניות מהסוגים השונים שקיימים בחברה מוכרים את המניות. אז נקודת המוצא כמובן שמדובר פה באירוע עוני, וכל בעל מניות כזה שבעצם נכנס לעסקת סקנדרי צריך לקבל ייעוץ מהיועצים שלו, וצריך באמת לפנות למס הכנסה ולדווח על האירוע של מכירת המניות ולשלם את המס בהתאם לסטטוס האישי שלו. כמובן שאם יש בעלי מניות זרים, אז כמו שהזכרנו מקודם, הם גם אמורים להיות פטורים בכפוף לקבלת אישור שהם אכן פטורים עקב זה שהם תושבים זרים. לעתים במסגרת עסקאות סקנדרי שמעורבים במחירה גם עובדים, ולפעמים שיש פער בין המחיר שמוכן הרוכש לשלם לבין מה שנחשב so called המחיר למניה הרגילה, לעתים אנחנו יודעים לרישום של הוצאה חשבונאית בספרים במקרה הזה בגין הרכיב של אותם מוכרים שהם גם עובדים ככל שיש כאלה. בנוסף אנחנו יודעים לעסקאות שבמסגרתם ישנם דרישה של המשקיעים לקבל אך ורק מניות בכורה במסגרת הרכישה, ואז יוצא מצב שאגב המחירה המניות הרגילות מומרות למניות בכורה, ובעצם המשקיעים מקבלים את מניות הבכורה. שילוב של שני הדברים האלה יכול לגרום לפעמים לשאלות מסוימות בקשר לסיווג ההכנסה. לטעמנו, ככל שהסקנדרי הוא עסקה שמוצעת לכאורה לכל הצדדים בחברה, וככל שהוא לא מיועד אך ורק לעובדים, ככל שאין שינוי בשכר של העובדים, הסיווג הטבעי והטריוויאלי של אותה עסקה הוא סיווג עוני. לפעמים מדובר בכניסה של משקיע אסטרטגי או משקיע פיננסי, והחברה וגם המייסדים רואים את החשיבות בכניסה של אותו משקיע, ולפעמים אותו משקיע רוצה להשקיע יותר ממה שבעלי המניות האחרים מוכנים או יכולים למכור, ולכן למעשה יש את בעלי המניות שנרתמים לכאורה למכור את רכיב המניות בשביל לשרת את אחוז ההשקעה שהמשקיע החדש רוצה לקבל בלי לדלל את המשקיעים האחרים. כל הסיבות האלה צריך לתעד אותן בצורה מסודרת במסגרת ההחלטות על הגיוס ועל הסקנדרי שנעשה בדרך כלל בסביבות הגיוס, על מנת לשמר את העמדה מן הסתם שמדובר באירוע עוני לכל דבר, כי בסוף הייתה פה מכירה של מניות ולא משהו שקשור לאירוע. אני חושב שחשוב להגיד בהיבט הזה שהחברות המשמעותיות שעושות את הגיוסים המשמעותיים ומגיעים לשווים המשמעותיים, הנקסט לבל שלהם באמת ילך לבורסה. אני חושב שזה מאוד מקעה את הפער בין שווי מניית קומון לשווי מניית בחורה, או בכלל בקלאסים השונים של המניות, כי דקה לפני שתלך לבורסה ממילא אתה תשווה את הזכויות של כולם, כי אתה הולך באותו סטטוס, מה שאומר שאם פעם, חמש, שש שנים אחורה היינו רואים הבדלים ממש משמעותיים בין מניית הקומון לבין מניית הבחורה, אני חושב שההבדלים האלה נמוגו לגמרי. בטח ביוניקורנים. אנחנו רואים גם ביוניקורנים שכמעט דרישת הקונברז'ן לא קיימת, ואני חושב שזה בעצם שם אור או דגש הרבה יותר גדול על היותה של העסקה העונית במהותה, המכירה העונית במהותה, ובעצם משלב אחד של אקזיט, דקה לפני שעושים את האקזיט האמיתי, כמו למשל דרך IPO או דרך מכירה אסטרטגית. בסוף אני לא חושב שמכוונים לאף אחד אקדח לראש ומכריחים אותו למכור. יש פה שיקול דעת בין מוכר מרצון וקונה מרצון על מחיר שהוסכם ביניהם, ולכן חד משמעית, בסוף מדובר פה במחירה של מניות, וככה צריך לדווח על זה. נכון. איתי, מן הסתם הצד האמריקאי לא פוסח על החגיגה. אני חושב שאני מסכים, השיקולים הם דומים והדיון הוא דומה גם בצד של המס האמריקאי, ככל שמדובר בחברה אמריקאית, עם עובדים אמריקאים וגם בעלי מניות אמריקאים. אני חושב שהתיעוד שהוזכר כאן הוא קריטי, הוא מאוד חשוב. רק שנבין שגם בעסקה שבה מציעים את זה הקוסט דבורד גם לעובדים וגם לבעלי מניות קיימים, אבל עם מניות מסדרות קודמות, שבעיקרון מקבלים מחיר, לפעמים את המחיר המלא של הפריפרד החדש, בלי שהשקיעו משהו נוסף או נתנו משהו, אז יכולים כמו, באותה מידה הרשויות המס יכולות להגיד, כמו הייתה כאן, וכמובן יש כאן מעורבות של החברה,
ולכן יכולים להגיד הייתה כאן הטבה לעובד שהיא הטבת שכר, ויכול להיות שהייתה גם הטבה לבעלי מניות קודמים שהיא סוג של דיבידנד, ואם אנחנו למשל עם חברה אמריקאית ובעל מניות זר, אז גם לחברה יש חובה של ניכוי במקור. כלומר, היריעה פה רחבה למה יכולים לטעון, ולכן מאוד חשוב הנושא של התיעוד של הפוזיציה, להראות שזו עסקה מסחרית לכל דבר. אף אחד לא הכריחו, אבל אנחנו עדיין רוצים גם להגיד שגם המשקל של ההטבה שהחברה נתנה פה הוא לא כבד, וככל שאנחנו יכולים להביא תימוכין שזו עסקה במחירי שוק, זה רק יחזק אותנו. אני רוצה להגיד עוד מילה בזווית קצת אחרת של הדברים לגבי עובדים אמריקאים שמשתתפים בדבר הזה. בהיבט אחר של דברים, אם הם משתתפים דרך זה שהם כבר מחזיקים מניות, זה דיון אחד, אבל אם הם עוד מחזיקים אופציות שממומשות לצורך המחירה, אז אם הם רק עכשיו ממומשות זה כבר לא ישנה הרבה, אבל עובדים אמריקאים שמחזיקים אופציות ISO, שיש בהם הטבה מאוד משמעותית בשלב המחירה, ההטבה מותנית בזה שהחזיקו את המניה אחרי המימוש לפחות שנה. ולכן ברמת, לא יודע כמה ייעוץ החברה רוצה לתת לעובדים ברמה הזאת, אבל באופן עקרוני לעובד כזה שמחזיק אופציית ISO, once היא כבר בשלה, זה להוציא כסף מהכיס כדי לשלם מחיר המימוש, אבל אם הוא מסתכל קדימה וחושב שעשוי להיות כאן, אם זה הנפקה ואם זה סקנדרי או כל צורה אחרת, או M&A או כל צורה אחרת של מימוש, יש יתרון עצום אם הוא מסוגל לממש ולהחזיק את המניה קדימה לפחות שנה לפני שקורה האירוע, יחסוך לו עשרות אחוזים במס הכנסה באישי. אני חושב שכמו שהשתמשנו במושג אקזיט לשיעורים, אנחנו רואים באמת בתקופה האחרונה שאפרופו הגיוסים ואפרופו האקזיט לשיעורים ואפרופו הדיון את הסיווגה של העסקה, שחברות יותר ויותר מכניסות עובדים, מה שנקרא עובדים פרסה עובדים, לתוך התהליך הזה, מכיוון שאם כבר אנחנו בסוג של אקזיט ואם אנחנו בסוג של מכירה ואם בסוג שחלק מבעלי המניות פוגשים כסף, הרי לא נשאיר את העובדים מחוץ לאירוע הזה. ומן הסתם דקלה, סעיף 102 ובכלל מחייב התייחסות גם כאן. כן, אז בהחלט אנחנו ערים לכך שיותר ויותר חברות משתפות את העובדים שלהם. יש לזכור שבשונה אולי מהפן האמריקאי, בישראל ניתן לממש תחת סעיף 102 ולמכור מיד. רק צריך לקחת בחשבון שגם מכירה במסגרת סקנדרי זה אירוע מכירה לכל דבר ועניין, כלומר יש לוודא עם תקופת השנתיים הנדרשת תחת מסלול רווחון חלפה או לא. ככל והתקופה לא חלפה, אז כמו שציינו קודם, העובד יהיה חשוף לחיוב במס כהכנסת עבודה. וגם פה חשוב לציין שהתקנות שמדברות על מכירה שלא מרצון או מכירה כפויה שמאפשרות לרשות המיסים בנסיבות מסוימות לתת הקלות בדמות מיסוי כרווח הון על אף שהמכירה בוצעה במהלך תקופת החסימה של השנתיים, הן לא רלוונטיות במקרה של מכירה בסקנדרי, כי פה מדובר במכירה רצונית לחלוטין של העובד, הוא בא לשיקול הדעת אם להצטרף למכירה או לא, אין איזשהו כורח או הכרח שחל עליו. ולכן חשוב שגם החברה בהיבט הזה תתקשר את זה קודם לעובדים. נקודה נוספת שגם התייחסו אליה כאן בדיון קודם, היא עניין השווי או מחיר המכירה. סביר להניח שככל והעובדים יקבלו שהם כמובן מחזיקים לרוב אופציות למניות רגילות או מניות רגילות, והם יקבלו מחיר שמגלם מחיר מניית פריפרד, או ככל ומניות האורדינרי שלהם יוחלפו ויומרו למניות פריפרד, ישנו חשש שרשות המיסים תתקוף את המהלך הזה ותטען שיש פה הטבה שהעובד קיבל בכובעו כעובד מהמעביד, ובעצם תחיל את החבות ניכוי מס במקור על החברה ולהיות חייב במס כהכנסת עבודה. אז חשוב לקחת בחשבון גם את הפן הזה. אני אבל אסכם את המקטע הזה שוב במה שאמרתי רגע בהתחלה, שבסופו של דבר השוואים, אפרופו הטכנולוגיה, הגיעו למקומות כאלה שהפערים, לטעמי לפחות, בין חברת מניית קומון, מניית פריפר, גיוון ההסתכלות על שוק ההון הציבורי, הלא פרטי,
אני חושב שהיא מקעה מאוד את, את היכולת לטעון טענה שיש פה פערים. רצית להגיד משהו איתה, כי מה שהורדת את ה... זה הסימן לדבר. גם למשום. מזל שיש סימן. כן, רציתי להוסיף באמת לנקודה האחרונה של ביקלה, שהמתח במישור הזה של השווי של המניית קומון שנמכרת, הוא יכול ללכת לכיוון של... שתבוא רשות המס ותגיד, הייתה כאן הטבה לעובד, הוא גם יכול לבוא מהכיוון השני שיגידו, אוקיי, אז זה לא תואם את ה-409A study, ולכן בעצם לעובדים היית צריך לתת בתוספת מימוש הרבה יותר גדולה, או מכאן קדימה. ואחד הדברים שאנחנו ממליצים, שאחרי אירוע כזה, בפעם הבאה שעושים ניתוח 409A, שהתייחסו לזה, לא בכלל שצריך לנפח מאוד את המחיר, אבל שלפחות יהיה אחד לפרמטרים. בדיוק, שלקחו את הדברים בחשבון, לא יתעלמו מזה, שלא תיעטו את זה מתחת לשטיח, באנו, שמנו את זה על השולחן, לקחנו את הכל בחשבון. אני חושב, גלעד, בסוף יש, אנחנו רואים בשנים האחרונות את התופעה של הסקנדרי הולכת ומתגברת, ובסוף ראינו כל מיני וריאציות של העסקאות. ולכן, לפני שרצים ועושים, צריך לשבת ולדבר, זו השורה התחתונה. בוא נגיד, אם אפשר לסכם את הפאנל הזה, זה שמעבר לעובדה שיש אינוביישן בחברות הטכנולוגיה, גם ביכולת שלהם לגייס כספים וגם ביכולת שלהם לתגמל, גם שם יש חדשנות, דבר טוב ומבורך, מן הסתם מצריך התייחסות ותשומת לב. זהו, אז אנחנו לא עוברים לפרסומות, אבל בדרך אני אזמין את רם גרגיר, שותפי, לעדכן קצת בהתפתחויות בתחום המיסוי הבינלאומי. תודה לכם, איתי גל דקלה. ושיהיה המשך יום נפלא לכולם. תודה רבה, גלעד. בוקר טוב לכולם, אני שמח להיות פה איתכם. מקווה שבשנה הבאה נהיה פנים מול פנים ונראה את הקהל לפניי. אני הולך לדבר איתכם היום על שתי המגמות הכי חמות במיסוי בינלאומי. המגמה הראשונה נוגעת לכל מה שקשור לאלוקציה מחדש של עוגת המס בין מדינות, שינוי יסודי של כל העקרונות יסוד שהכרנו עד היום, לפחות שאני למדתי כשלמדתי בקורסים במיסים. והמגמה השנייה, הטרנד השני, זה מהפכת השקיפות. אותה מהפכה שהתחילה עם פרסום דוחות הבפס וקרמה אור וגידים בתצורה האחרונה שלה של הכללי דיווח החדשים, Mandatory Disclosure Rules, שמחייבים דיווח על כל מיני הסדרים שנזכיר אחרי זה, ככל שעושים אותם doing business באירופה. אם נקרין את המצגת רגע, אני רוצה להראות סלייד שממנו נשאל את עצמנו בעצם איך הגענו למורכבות הזאת שבשקף. בשקף הזה רואים את כל המדינות שפרסמו לאחרונה כוונה למסות להטיל מס דיגיטלי, מס יותר נכון, יותר מדויק, Digital Services Tax, זה מס על שירותים דיגיטליים. כמו שאתם רואים בשקף, זה רוב המדינות חוקקו את זה, או שיש להם כוונה לחוקק את זה בשנה, שנתיים האחרונות ואילך. מדובר במס חדש לגמרי, שלפני 3-4 שנים לא היה על המפה. ועכשיו אנחנו רואים שהמפה מלאה, הגלובוס מלא במדינות שיש להם כוונה להטיל אותו. כדי להסביר מה עובד מאחורי זה, צריך לתת כמה מילים של רקע. איך הגענו בכלל למצב הזה, איך הגענו עד הלום. והרקע הזה, זה לא יהיה שיעור היסטוריה, אבל אם נזכרים בשנות ה-90, 2000, האי-קומרס היה מאוד כבד, טרדישנל, מסורתי, הוא לא התמיע בתוכו את כל המודלים החדשניים שהיום חברות הטכנולוגיה הגדולות, בדרך כלל האמריקאיות, מטמיעים, השכל בפרסום והפקת הכנסות מפרסום, הרווניו שמשיגים ממסחר בדאטה של השווקים, הפלטפורמות, המרקט פלייסס שאנחנו רואים, כל זה לא היה קיים לפני 20 שנה, ולכן כשניסו למסות את הפעילויות האלה, את האי-קומרס,
ניסו תמיד למסות את זה בדרך של עקרונות מיסוי המקובלים, ה-VAT, מע"מ, GST, ניכוי במקור, עקרונות שנשענים על איפה הצריכה של השירות, איפה המשלם נמצא וכו'. הייתה הבנה באיזשהו שלב, ההבנה הזאת אני חושב שהתחילה במשבר הכלכלי של 2008 ובחמש שנים שאחריו, שהרבה מדינות בגוש האיחוד האירופי נכנסו למשבר, אז העיתונות המקומית והציבור לחצו ודרשו מיסוי של התאגידים הגדולים האמריקאים שמוכרים בטריטוריות שלהם ולא משלמות יורו אחד של מס. אם נתמצת את זה באיזה משפט פופוליסטי, תמיד נתנו את הדוגמה של מוכר הספרים הצרפתי בשכונה שמשלם מיסים כבדים כ-50% מס, ואילו אמזון מוכרת ספרים בצרפת ולא משאירה יורו אחד של מס. והלחץ הזה הלך וגבר, הלך וגבר, עד שהושלם פרויקט ה-BEPS, שהראשי תיבות Base Erosion Profit Shifting, ובעצם הדוח הראשון של פרויקט ה-BEPS עסק באתגרים של המיסוי של הכלכלה הדיגיטלית, ומבין כל הדוחות של ה-BEPS, דווקא הדוח הזה נשאר חסר שיניים, תיאורטי, משהו, הוא מנה כמה שיטות או קונספציות למסות עסקאות דיגיטליות או עסקאות במרחב הדיגיטלי, אבל להבדיל מהחוקים האחרים שמדינות, הרבה מדינות אימצו לאחר פרסום ה-BEPS, כמו מניעת שימוש בהסדרים היברידיים, מניעת שימוש בישויות היברידיות, לא ייתכן שיש חברה שהיא לא נשומה בשום מקום, שהיא stateless company, transfer pricing מבוסס פונקציות ולא מבוסס הסדרים משפטיים, מיסוי שהוא יותר הולם את ההיגיון הכלכלי. דווקא BEPS Section 1 שעסק בכלכלה הדיגיטלית נותר חסר שיניים, כמשהו שאף אחד לא לקח אותו לצעדים אופרטיביים. והבפס פורסם ב-2015, מה שכמובן הותיר ציבורים שלמים, בעיקר בצרפת ובאנגליה, אבל גם בשאר אירופה, לא מרוצים. הם בעצם דחקו במנהיגים שלהם לטפל בסוגיה הזאת, שתאגידים רב-לאומיים, בדרך כלל אלה שההדקווטר שלהם נמצא בסן פרנסיסקו או בחוף המערבי בארצות הברית, פועלים ומפיקים מאות מיליונים של מחזור בכל מדינה ולא משלמים שקל של מס בגלל השרשרת אספקה המיוחדת שלהם ובגלל האפשרות לבנות מודלים עסקיים שאין להם דריסת רגל עסקית בטריטוריות שאליהם אותם תאגידים מוכרים. הלחץ הפוליטי הזה הוביל את הסנוניות הראשונות של ה-Digital Services Tax, והסנוניות הראשונות היו צרפת ובריטניה. שתיהן פרסמו הצעות חוק למסות מה שקוראים Digital Services Tax, שאחרי זה ניגע בהם, ושתיהן הובילו בעצם בעקבות עוד פעם הלחץ שאני מדבר עליו, שתיהן הובילו בעצם את האיחוד האירופי לנסות לחוקק דירקטיבה שתחייב את כל המדינות באיחוד למסות עסקאות כאלה. עכשיו שאני מדבר על האיחוד האירופי, יש את צרפת, ספרד, איטליה, שהגישה שלהם לגבי מס דיגיטלי כזה היא מאוד ברורה, הם רוצים למסות אותו, אבל תחשבו רגע על מדינות כמו אירלנד, לוקסמבורג, הולנד, המדינות האלה שימשו כהאבס למחירות לתוך אירופה. אם אנחנו עכשיו ניקח מהם חלק מהעוגה בדמות של 3% או 5% Digital Services Tax, המדינות האלה יישארו כמעט ללא גביית מס, בייחוד אם הם יזכו אותם או ייתנו אותם, יראו בהם כמותרים כהוצאה, מה שהוביל כמובן את אירלנד להיות הראשונה שהצהירה שהיא לא תיתן זיכוי על אף מס כזה. אבל הן מתנגדות לחקיקה כזאת. כמובן שהמתנגדת הראשית לחקיקה כזאת הייתה ארצות הברית. זה קיבל את הביטוי הכי חזק במשטר של טראמפ, אבל זה התחיל גם לפני כן. את
טראמפ אמר לפני כל מצלמה או לפני כל טוויטר שאם צרפת תטיל מיסים על החברות האמריקאיות הוא יטיל מכסים גבוהים על בקבוקי היין מצרפת. זה היה חצי בדיחה, חצי אמירה פוליטית, אבל זה לגמרי רציני. כל מי שהטילה או כל מי שפרסמה הכוונה להטיל מס דיגיטלי כזה נכנסה להליך של investigation בארצות הברית כדי לראות ולוודא שהמדינה הזאת האירופאית לא מפרה את כללי הסחר החופשי בינה לבין ארצות הברית. בעוד כל זה קורה ובגלל הרצון של ארצות הברית למנוע מהעולם להגיע לשתי שיטות מס, שיטה אחת שתחול על 99% מהנישומים המולטינשיונלס ושיטה שנייה של DST שתחול רק על חברות מהחוף המערבי בארצות הברית, בגלל הרצון הזה למנוע מצב עולם כזה נרתמו ארצות הברית ועוד 136 מדינות להתכנס ולעשות קיק אוף לפרויקט שקוראים לו BEPS2O, והנדבך הראשון שלו, מה שקוראים פילר 1, עוסק באיך למסות, כעיקרון זה התחיל באיך למסות את הכלכלה הדיגיטלית, אבל זה הלך באופן רחב יותר בגלל המוטיבציה של ארצות הברית לאיך בכלל נכון למסות במודלים החדשניים של supply chains לתוך שווקים, איך נכון להקצות את העוגת המס בין המדינות. באופן כללי, בגדול, על רגל אחת, הנדבך הראשון, פילר 1, אומר שאם עד לא מזמן, רק עד כמה שנים לפני כן, בבפס של 2015, בבפס 1.0, דיברו על זה שנייחס רווחים לאיפה שהדמפי, זה איפה שהפונקציות, איפה שהפונקציות של הארגון יושבות, ולשם נייחס את הרווח השיעורי. הפעם בפרויקט ה-BEPS2O, המסקנה היא שלא, מתוך הרווח השיעורי הזה צריך לייחס חלק מהעוגה לאיפה שה-marketing intangibles, כלומר איפה שהשווקים של הצרכנים שלי נמצאים, גם אם אין לי שום נוכחות עסקית שם, אם אין לי שום דריסת רגל עסקית שם, מגיע להם חלק מהעוגה בגלל תפיסות עולם חדשות שאין להם שום זכר או אחיזה ליסודות של מיסוי בינלאומי. אם מישהו עבר פה קורס במיסים, דיברנו על שיטת המיסוי הטריטוריאלית, שיטת המיסוי הפרסונלית, לא דיברנו אף פעם על שיטה שאני אשאיר מס איפה שאין לי שום דריסת רגל עסקית, רק בגלל שיש לי שם קהל לקוחות שאני פונה אליו, ואם מישהו חשב להעביר אותי לערוץ אחר, אז לא מדובר רק במיסוי של חברות אינטרנט גדולות, חברות הטכנולוגיה הגדולות, אלא מדובר במשהו שרלוונטי לכל חברה, בכל סקטור, ככל שהיא פונה באופן ישיר לקהל לקוחותיה. למשל, חברות הייניקן, BMW, חברות רהיטים, כל מי שפונה לקהל לקוחותיה באופן ישיר יכולה למצוא את עצמה כפופה לקונספציה החדשה הזאת של BEPS2O פילר 1, מיסוי השארת נתח מהעוגה איפה שהמרקטינג אינטנג'יבל. אז הגענו למצב כזה ב-2018 שמצד אחד 137 מדינות עוסקות בפרויקט ה-BEPS2O, פרויקט מאוד שאפתני כמו הקודם. לוחות הזמנים שהוגדרו היו אמורים להוביל אותנו לצעדים אופרטיביים ולפרסום ההמלצות האופרטיביות כבר בסוף השנה הזו. ומצד שני, לחץ הולך וגובר באיחוד האירופי לעשות משהו עם התאגידים הרב-לאומיים שעושים כסף מהמסחר בדאטה ובפרסום ולא משלמות שקל מס. לכן זה נהיה כמו מצב עולם של מקל וגזר. האיחוד האירופי וחלק מהמדינות בו אומרות, אם אתם לא תגיעו להסכמה ולפרסום תוצאות אופרטיביות מהר, כלומר עד סוף 2020, אנחנו נכניס לתוקף, נתקף את החוקים של המס הדיגיטלי, ומצד שני ה-OECD וארצות הברית ו-137 מדינות אומרות, חשוב שהדבר הזה יהיה בקונצנזוס, אי אפשר שכל מדינה עכשיו תחוקק מס דיגיטלי משל עצמה, זה יהפוך להיות תוהו ובוהו, זה יהיה בלתי אפשרי להתנהל ככה, זה
יוביל לכפל מס אינרנטי. ואז הגיעה הקורונה, והקורונה הלא צפויה שהחלה מוקדם יותר השנה בעצם טרפה את הקלפים. מצד אחד היא בלמה את הפרויקט של ה-BEPS-DUO, כי בעצם מטבע הדברים נושאים אחרים הפכו להיות בראש הפריוריטי, בראש סדר העדיפויות של המנהיגים, וחוץ מזה גם היה קשה להתכנס פיזית ולהתקדם. ומצד שני היא שוב הכניסה את מדינות האיחוד האירופי לגירעון שצריך לחסות אותו. אז הקורונה מצד אחד בלמה את ה-BEPS-DUO, מצד אחד עודדה לתקף את החוקים של המס הדיגיטלי, בעצם מס שניתן לגבות אותו מהר, הוא מס על מחזור, תכף נפרט בדיוק מה זה, ולמלא את הקופה מחדש. מצד שני, הקורונה בעצם וההתנהלות של, בעיקר של הנשיא טראמפ ושר האוצר האמריקאי, הובילו גם לספקות כבדים האם הפרויקט השאפתני הזה שקוראים לו BEPS-DUO אכן יושלם, ואם הוא לא יושלם אז נשאר עוד פעם ללא שום פתרון למיסוי כלכלה דיגיטלית, מה שדחף את המדינות לחוקק את כל החוקים האלה שרואים כאן על הלוח, על הסלייד. אז בעצם זה מותיר אותנו בנובמבר 2020 עם רשת מאוד סבוכה של מיסים ומשטרי מס, של מה שהיה תמיד כמו VAT, GST, Sales Tax, DST, Digital Services Tax, בהודו יש כל מיני היטלים, Equalization Levy, יש באנגליה דברים כמו אוריפ, שזה אופשור ריסיטס וזה ספקטו IPs, יש DPT וכולי וכולי וכולי, וכל אחד מאיתנו, כל אחד מכם יצטרך לדעת להתנהל בין המערכות מס האלה. בשקף הזה אנחנו רואים בעצם מה כל אחד חייב להכיר כשהוא שוקל supply chain או שהוא בוחן מחדש את התקיפות של ה-supply chain הנוכחי בארגון שלו. בעצם מצד שמאל יש את המיסים שאנחנו מכירים מקדמת דנה, מיסים שמבוססים על מיקום הצריכה של השירות או של המוצר, המע"מ, ה-GST, החדשות שם היה פסק דין של בית המשפט העליון האמריקאי בעניין וייפר, שקבע שנקסוס שמקים חבות בסלס טאקס יכול להיגרם גם במחירות באמצעות הדיגיטל. הקבוצה השנייה של המיסים היא מיסים של מס במקור, מה שהכרנו עוד פעם משחר ההיסטוריה של המיסים. במאה השנה האחרונות מס במקור זה מס שמשולם עם מקור ההכנסה מהטריטוריה שלי, ואם יש משלם שהוא תושב הטריטוריה שלי למשלם תושב טריטוריה אחרת. זה המוכר. המדרגה הבאה זה כבר משהו הרבה יותר חדשני, משהו שהוא הופך את הכל לדברים החדשניים שלא הכרנו קודם, שזה ה-Digital Services Taxes, ה-Equalization Levy, מיסוי גם אם אין לי משלם, גם אם צרפתי יושב וגולש באינטרנט ופתאום מרצדת לו פרסומת, יכול להיות שהוא בכלל לא ישתמש, או ברור שהוא לא ישתמש במוצר הזה, הוא רק רצתה לו פרסומת על המסך, הוא גם לא שילם, הוא לא שילם לגורם שפרסם את זה, ואז בעצם מנסים להטיל פה מס למרות שלא הייתה נוכחות פיזית, למרות שלא קיבלנו תשלום מאותו צרפתי, למרות שהוא לא השתמש בשום דבר שלנו, להטיל מס על המחזור שעשינו כמפרסם מאותה פרסומת. זה העקרונות של שהובילו גם את מה שקרוי הקונספציה של דיגיטל PE, מוסד קבע דיגיטלי, עקרון שישראל הייתה הראשונה לפרסם חוזר שהיא אומרת שמוסד קבע לא ייבחן רק לפי הפרמטרים המסורתיים, אלא גם לפי פרמטרים חדשים של דריסת רגל דיגיטלית, עד כמה התאגיד הרב-לאומי ממשק את עצמו לשוק המקומי, כמה הוא פרסם באתר בעברית, בשקל ולא בדולר וכו' וכו' וכו', וכמובן ה-BEPS-DUO שדיברתי עליו.
בצד יותר ימני אנחנו רואים דברים שכמובן חייבים עדיין לשים אליהם לב, כמו מתי נוצר מוסד קבע במדינה מסוימת, ואם לא נוצר מוסד קבע, האם אני נמצא ב, למשל ב-diverted profit tax בבריטניה או באוסטרליה, ומה ה-MLI עושה לכל הדבר הזה. להזכיר לכם, MLI, המולטי-לטרל אינסטרומנט שקבע סף נמוך יותר לכינון מוסד קבע באמצעות סוכן או באמצעות או התעלמות מפיצול של חוזים. ובצד הימני ביותר ניסים או שיטות מס או הוראות שנועדו להתמודד עם שחיקת הכנסה לא לגיטימית, כמו ATA2 שמונע תשלומים, ניקוי הוצאות לתשלומים שלא מוכרים כהכנסה בצד המקבל. ATA2 זה משהו שמחייב את כל המדינות האיחוד החל מהשנה, והעקרונות של מיסים אקס-טריטוריאליים שמתמצאים בנדבך השני של BEPS 2.0, בעצם כינון מס מינימלי לכל מולטינשיונל, לא משנה באיזה חברת IP הוא משתמש, לא משנה איפה הוא הקים אותה, אם היא OECD compliant או לא OECD compliant, לא משנה אם המפיץ שלו גוזר 3% במדינה עתירת מס או מדינה שהיא דלילת מס, כל מולטינשיונל יהיה כפוף לאיזשהו מס מינימלי שימדד מדי שנה, מאוד דומה לעיקרון של הגילטי והביץ גם יחד מהרפורמה האמריקאית. מה זה ה-DST הזה שאני מדבר עליו? בעצם אני לא יכול להקיף עכשיו איך הוא נראה בכל מדינה ומדינה, כי כאמור כל אחת חוקקה את החוק הזה בלי משהו קוהרנטי ואחיד שמשותף גם יחד. אבל בגדול, באופן טיפוסי, המס ה-DST חל במקום שיש תאגיד שעושה הכנסה מפרסום באמצעות הדיגיטל, או שהוא עשה הכנסה מ-marketplace, מיצירת אינטראקציה בין צרכן ועסק, או בין שני עסקים, או בין שני צרכנים. והמישור השלישי זה אם הוא עשה הכנסה ורווח ממסחר בדאטה על שוק מסוים. למשל, אם יש לי מלא נתונים על הרגלי השימוש באינטרנט של איטלקים, ואני מוכר את זה לאיזשהו תאגיד אחר שעושה מזה שימוש לצרכים שלו, בעצם עשיתי רווח בלי שאיטליה בכלל ראתה את העסקה, בלי שאיטליה ראתה שום נקסוס באיטליה, ויש כוונה למסות את זה. אנחנו רואים את השיעורי מס השונים באמצע, ולהזכיר לכולם שזה מס שמבוסס על מחזור. אני לא רוצה כרגע להגיד אם זה מס עקיף או לא מס עקיף, אבל בבירור זה מס שמבוסס על מחזור. מה אנחנו צריכים לעשות עם כל המידע הזה? מה אנחנו אמורים לעשות בארגונים שלנו כדי להערך לכל הטוב הזה? אז קודם כל להבין אם זה חל עלינו. וכדי להבין אם זה חל עלינו, עכשיו אנחנו צריכים לבדוק בכל מדינה ומדינה מה הסף כניסה לתוך החקיקה, על מה זה חל. יש ניואנסים, יש מדינה שזה חל רק על פרסום, יש מדינה שזה חל גם על השאר וכולי. האם אפשר למזער את זה בדרך של שינוי ה-supply chain שלנו? האם אפשר לשנות משהו בהתקשרות שלנו מול הלקוח כדי לצאת מהתחולה של המס? האם אפשר להזיז את הנטל מס הזה אל הלקוח? נגיד, אם בהודו גובים ממני 2% equalization levy, האם אני יכול להגדיל את המחירים שלי באופן כזה שיפצה אותי או יפצה אותי חלקית על ה-2% האלה שלא היו קיימים או נגבים ממני קודם לכן? האם אפשר להזדקות או לקזז את המס הזה? אני עכשיו חברה ישראלית שסופגת את המסים האלה, האם אני יכול לתבוע את זה כהוצאה בדוח מס שלי? יש פה גישות מאוד מעניינות שאני לא אכנס אליהן כרגע. האם אני יכול להזדקות על המס הזה בכלל? האם אני יכול להכיר בו כמס חוץ ולהזדקות בו? כמו שאמרתי קודם, אירלנד מהירה מאוד להגיד שלא. ארצות הברית בטיוטת תקנות גם אמרה שהיא לא תיתן זיכוי למיסים האלה,
וישראל, בטיוטת עמדות חייבות בדיווח, גם הביע דעתה, או בשומות, גם הביע דעתה שהמיסים האלה הם לא מיסי חוץ בני זיכוי. ועם כל הדברים האלה נצטרך להתמודד תוך מעקב צמוד במה שקורה ב-BEPS2O, שאני לא אכנס לזה כרגע, אבל בגדול רווח מיסוי חלק מהרווח השיעורי במדינות השוק, איפה שנמצאים המרקטינג אינטנג'יבלס. מלבד ההשלכות שלנו כאנשי מיסים, יש השלכות רחבות היקף לכל ארגון וארגון שהדבר הזה חל עליו. למשל, השלכות חשבונאיות, האם הדבר הזה הוא חלק מה... אני צריך להציג את המחזור שלי בניקוי ה-DST, האם זה חלק מהקוגס, האם אני צריך עכשיו, איך אני בכלל בודק מאיזה שווקים צפו הצרכנים בפרסומת, צריך להכין את המערכות IT שלי לדבר הזה, אני צריך להירשם, איפה שזה חל עליי, אני צריך להירשם ולציית לחוק הזה, להירשם, לשלם את המס לאוצר המדינה הרלוונטי וכדומה. אני נשאר לי עוד 3 דקות ואני אעבור לנושא הבא, שזה הנושא של הגברת השקיפות, מה שבכותרת מכונה המנדטורי דיסקלוז'ר רג'ים או מנדטורי דיסקלוז'ר רולס, סט של כ-20 עמדות חייבות בדיווח, עמדות או הסדרים חייבים בדיווח שמחייבות את כל מדינה באיחוד האירופי על עסקאות שנעשו מיוני 18 וידווחו ברוב המדינות מינואר 21. אמרתי ברוב המדינות כי רוב המדינות דחו את זה בגלל הקורונה, רק פולין הקדימה עוד לפני זה וישמה את זה ב-2019, פינלנד וגרמניה התעקשו ליישם את זה בקיץ השנה, ושאר המדינות החל מהראשון לראשון 21. אני לא אעבור פה על העמדות, רק ממה שאני רואה, אין חברה שאני מטפל בה שעושה ביזנס באירופה שזה לא נוגע לה. אין חברה אחת שאחת העמדות פה לא נוגעת לה. אין פה סף, אין פה סף מהותיות. זה לא כמו המס הדיגיטלי שחל רק ממחזור מחירות מסוים. ברגע שעשיתי עסקה שנוגעת פה באחת העמדות, חובה לדווח. למשל, אם העברתי פונקציות מגרמניה לחזרה לישראל, כי הבן אדם שעבד בגרמניה חזר להתגורר בישראל, או שבעקבות עסקה שעשיתי רכשתי טרגטים מפסידים מועברים לצורכי מס, או שהבאתי IP לישראל בגלל המפעל הטכנולוגי המועדף, כל מיני עמדות כאלה חייבות בדיווח, ואם אני לא מדווח עליהם אני צפוי לשלם קנסות כבדים מאוד. יש מדינות שהקנס הותקן על רמה של מעל 5 מיליון יורו. בעצם המסרים שחשוב לי להעביר לגבי ה-MDR זה שזה סקופ מאוד רחב של עמדות, מאוד רחב של הסדרים. כל מדינה לקחה באמצע את הכללים האלה בניואנסים שונים. יש מדינות שמפרשות את הסט של העמדות חייבות בדיווח טיפה באופן שונה זו מזו, ולכן יכול להיות שאם עשיתי עסקה מסוימת בקפריסין אני לא אהיה חייב בדיווח, אבל אם עשיתי את אותה עסקה בפורטוגל אני כן אהיה חייב בדיווח, ולכן חייבים מעקב צמוד, כי התקנות האלה מחייבות דיווח שוטף תוך 30 יום מעת הכוונה לבצע את העסקה, מהרגע שיש לי בעצם תוכנית לבצע איזושהי עסקה צריך לדווח עליה. לחדד פה משהו, התקנות האלה מחייבות דיווח על ידי היועצים, אבל כיוון שאני פונה עכשיו בעברית לקהל לקוחות ישראלים, וכיוון שהיועצים הישראלים לא כפופים לתקנות האלה, בעצם החובת דיווח זזה עליכם, או יותר נכון על החברות בת שלכם בחול, באירופה, והם יהיו החייבות בדיווח. שאר המדינות ראו את הדבר הזה, ראו כי טוב, והחלו לפרסם תקנות מקבילות גם מחוץ לאירופה. למשל, מקסיקו עשתה את זה שנה שעברה, ארגנטינה, דרום אפריקה פרסמה כוונה להתקין תקנות דומות. חייבים להיות במעקב עליהם לכל חברה שעושה עסקים בחו"ל. מקווה שנהנתם מההרצאה הזאת. אני מעביר עכשיו את המסך לדיון על 3 שנים לאחר רפורמת מס בארצות הברית, שדיון שיובל על ידי שותפתי טל לוי. תודה רבה.